חג פורים שמח לכולנו. הסיפור של פורים מסופר בתנ"ך במגילת אסתר. מגילת אסתר מבחינה היסטורית, מבחינה קרונולוגית, היא הספר האחרון בהיסטוריה שהוכנס לתנ"ך. ואז נחתם התנ"ך. נשאלת השאלה מדוע דווקא התנ"ך נחתם שם. ברור, התנ"ך מדבר על התקופה שבה השכינה הייתה גלויה בעולם, שבה הנביאים היו מדברים. אבל כנראה שאי אפשר היה לחתום את התנ"ך בתקופת הנבואה בלי ספר שידריך אותנו כיצד להתנהג בעולם שבו הקדוש ברוך הוא איננו מתגלה בצורה ישירה. היה צריך לגלות שריבונו של עולם ממשיך להשגיח בעולמו גם בעולם שבו הוא מסתתר, גם בעולם שבו לא רואים אותו. לכן סופר הסיפור של מגילת אסתר שבו שמו של הקדוש ברוך הוא איננו מופיע אפילו פעם אחת. וכל הסיפור של המגילה הוא סיפור של אסתר. זה נראה כמו איזו הצגת תיאטרון אחת גדולה, שבה כל אחד ממלא איזשהו תפקיד, ובאמת הזהות האמיתית שלו מסתתרת מאחורי זה. הדמות היותר מרכזית כמובן היא אסתר בעצמה. אין אסתר מגדת את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. כלומר, כל הפעולה נעשית בהיחווה. אפילו אבותינו האנוסים בספרד היו מזדהים מאוד עם הדמות של אסתר בתור יהודייה שמסתירה את יהדותה, ולכן תענית אסתר הייתה כל כך מרכזית אצל יהודי צפון אפריקה שהיו צאצאי האנוסים בספרד. ואפשר לומר שכל התיאטרון היהודי התחיל מהצגות של פורים. כלומר, עולם שבו אין יותר התגלות ויש איזה מסכות. הדבר הזה גם בא לידי ביטוי במנהג היפה, בעיקר של הילדים, אבל של כל עם ישראל, להתחפש בחג הפורים. זה דבר מאוד מעניין. יש משהו מקביל לכך במנהגי אומות העולם, אבל אצלנו זה נעשה בהקפדה על קדושה וטהרה, וחלילה לא ליפול להוללות וחלילה לא לדברים אסורים. אבל יש עניין להתחפש. התחפושת בעברית משמעותה גם חיפוש עצמי. האדם בא ומחפש את עצמו כאשר הוא מאחורי תחפושת. ומהו הדבר שהציל אותנו ביום הפורים? מה שהציל אותנו ביום הפורים זה שהצלחנו להתנגד לרעיון של המן הרשע, שאמר ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. הוא טען שכיוון שאנחנו מפורדים, כיוון שאנחנו מפוזרים, אין לנו כוח לעמוד נגדו. והוא שכח שהוא גם אמר ישנו עם אחד, שהוא מאוחד בפנימיותו למרות הפזורה שלו. כי עם ישראל ידע להמציא גם את צורת הקיום הנקראת קהילה. מה שאנחנו ממליצים גם לידידינו בעולם כולו בני נוח להתארגן בתור קהילות. הקהילה נותנת עוצמה, נותנת כוח לאדם לעמוד מול ההשפעות החיצוניות. ולכן אנחנו מנציחים את עמידתנו מול הטענה לפיזור על ידי משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. אנחנו מחזקים את האחווה בין האנשים, אנחנו מחזקים את האהבה של האחד אל השני, ומתוך כך יש לנו יכולת לעמוד מול כל האתגרים שלנו. מתנות לאביונים, למי נותנים? כמובן לאביונים. אבל ההלכה אומרת שבפורים נותנים לכל הפושט ידו ליטול. ואז ריבונו של עולם, שבוודאי גם הוא, במרכאות אפשר לומר, מקיים מצוות, כאשר אנחנו מבקשים ממנו בחג הפורים דבר, הוא נותן, כי הקדוש ברוך הוא גם הוא מקיים מתנות לאביונים ונותן לכל הפושט את ידו ליטול. כן, חג הפורים הוא גם חג שבו יש הזדמנות גם לחזק את האחווה בינינו, וגם לבקש מריבונו של עולם את מה שאנחנו לא רגילים לבקש כל השנה. בקשות חריגות. ביום הפורים אפשר לבקש הכל. מי יודע? ריבונו של עולם שומע לתפילה של לב טהור ביום הזה. ביום הזה אנחנו פורצים את הגבולות. יש שמחה ללא גבולות כמעט. זה שמחה שמתפשטת על הכל. דבר שבעולם הזה קשה בדרך כלל להשיג. בעולם הזה אנחנו רואים שיש הרבה צרות. אבל אנחנו גם יודעים שמאחורי כל הצרות של העולם מסתתר בסופו של דבר העולם המתוקן העתידי. ואנחנו יכולים לטעום קצת מזה ביום הפורים על ידי הסעודות, על ידי שתיית היין, על ידי קריאת המגילה, משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. חג שמח.